pas les enfants ça. Ça, c'est une autre chose. Il faut que ça devienne c'est autre. Probable, pas déjà. Un probable. Probable. C'est une ראשון, מותרו לדם המאיים ברימון. לא לזוז! אתה לא עומד ככה סתם, אתה בא לשלוף אותו מלמטה ואז אתה בא להעיר, תנועה קצת. אני רוצה לראות את התזמון שלך. אוקיי? לא לסוס! תרים ידיים! בוא הנה, תרים לפה, לא לזוז. תרים ידיים, לאט לא לזוז, לא לעשות תנועות חדות. לא לסוס! רגע, בוא נראה את השמות. תרים ידיים, לא לסוס! Thank you.
טווח רחוק. שמעת על קהל, כן? כן. לא לזוז! שאף אחד פה לא יזוז! אנחנו עושים את זה.
תסתכל אחורה, מה
אל תראו איך שם. עכשיו אני רואה את האקדח. מה עוד? תתחיל. תתחיל. זה מה שיש. אוקיי. לא מסתכלים אחורה סתם. כן. לא נראה אותך עם יד. אני מסתכל עליו למעלה, כאילו נמח לי מאוד על הפנים, ויורד לברך.
אתה עושה את הטייה, כשאתה מסתכל עליו למעלה, לאן אתה עושה את הטייה הראשונית, לכיוון למעלה או למעלה? כיוון למעלה, אבל הטייה כאילו הולכת למעלה, והבעיטה עצמה הולכת למעלה. אתה מסתכל לכיוון הטייה. כן. טוב. עם עוד ליין הבא בכיוון? לא, זו, מה שאתה עושה? אם זה לא אגרסיבי מהכתפיים, מוריד אותו מהכתפיים, משה כאבך, מוריד אותו לגופה, מתרחק. יש אגרסיבי. לא אגרסיבי? יכול להוריד אותו עם קוואלר. בלי לדחוף מכאן לידי. לא.
Sim, nesse, fum! Onde é que tá?
פעם היציאה שלך? Yeah.